אני אסיים ככה משהו שהוא מבחינתי פשוט כל כך חשוב שיהיה נוכח בחיים שלנו, שזה החיי קהילה, שזה החברויות שלנו, שזה היכולת שלנו להתמך ולתמוך באחרים. כמו עכשיו, היכולת שלי לעשות איתכם את הלייב הזה בסוף אוגוסט, בשיא ההכנות לבית ספר. יש לי ילדה שעולה לכיתה א' ובן שעולה לכיתה ג', וההילולה פה גדולה. אבל הסיבה שאני מצליחה לעשות את זה, כי כמו שאמרתי בהתחלה, יש חברה שכרגע הילדים שלי נמצאים אצלה, ומחר בבוקר היא תעבוד ואני אקח את הילדים שלה אליי. והאינטראקציות האלה והערבות ההדדית הזאת שיש בנו כעם בשורש, אנחנו יודעים איך לעשות את זה, אף אחד לא צריך ללמד אותנו את זה. ממש ממש לא, זה טבוע בנו. תראו מה קורה בשעת מלחמה, כולם עוזרים אחד לשני, אנחנו יודעים איך לעשות את זה. במצבים של אתגרים, במצבים של משברים אישיים, במצבים שקשה, בבקשה תזכרו שאתם לא צריכים לעבור את זה לבד. תבקשו עזרה, כמו שאני מבקשת. תבקשו עזרה, תציעו עזרה כשאתם יכולים. תמצאו את הדרך שלכם לעבור את זה ביחד. ביחד הרבה יותר קל, אני מבטיחה לכם. אז חיי קהילה, חיי חברה, תוסיפו את זה לרשימת הדברים שעוזרים לנו במצבים המאתגרים של החיים.